את התפילין של מרן רבי יוסף חיים עליו השלום, אלו תפילין של יד ושל ראש שלו, הנה קיפול של תפילין של יד, רש"י ורבנו תם, ושל ראש רש"י ורבנו תם, וגם הכיסויים, הבתים של התפילין המקוריים שהשתמש בהם. אפשר לראות פה כמה דברים חשובים. אחד, שהוא הניח רש"י ורבנו תם יחד, כפי שהוא מעיד. דבר שני, הוא לא צבע את הרצועות מבפנים, כמו שהוא מעיד ואומר, לא נהגו בכך, אף על פי שיש מחמירים בכך, וכך משמע מרבנו האריזל, בכל אופן הוא לא צבע את הבפנים, כי כך היה מנהג בגדד. והתפילין שלו, לעומת אותם שנים, הם מעשה אומן. אפשר לראות שהרבנו תם שלו יותר גדול משל רש"י. רש"י לא מצומצם, רבנו תם קצת יותר גדול. לאותם שנים, עם מחשוב של אותם שנים, זה נדיר מאוד. זכותו יגן בעדנו, אמן.